יש סחורה מאוד יקרה בעולם. כל העולם מחפש את הסחורה הזאת. והסחורה הזאת זה שמחה. כולם מחפשים איך להיות שמחים. אומר רבי נחמן מברסלב, מהו השורש של השמחה? זה כאשר האדם יודע שהקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, קשר טוב, האדם שמח. כל שורש העצבות זה שמתקלקל לקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, כדי לזכות לסחורה היקרה הזאת, מה אנחנו צריכים לעשות? פשוט ליצור קשר חדש עם הקדוש ברוך הוא. איך יוצרים קשר חדש עם הקדוש ברוך הוא? באמת, שאלה כל כך עמוקה, והתשובה היא הכי פשוטה בעולם. פשוט אומרים לו, אבא, אני רוצה ליצור איתך קשר חדש. אני רוצה להתחיל איתך דף חדש. וכל יום צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתחיל איתך דף חדש. והקדוש ברוך הוא כל כך שמח מהבקשות האלה והדיבורים האלה, שעל ידי זה נפתח באמת דף חדש וזוכים לשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.